בשבת הזאת אנחנו נקרא פרשת נשוא. בפרשת נשוא יש לנו גם את העניין של פרשת סוטה וגם את העניין של פרשת נזיר. וידבר אדוני משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת להם, איש איש כי תסתה אשתו ומעליו ומעל, ושכב איש אותה שכבת זרע ונהנה מעיני אישה, ונסתרה והיא נטמאה ועדן בה והיא לא נתפסה. ועבר עליו רוח קינה וקינה את אשתו והיא נטמאה, או עבר עליו רוח קינה וקינה את אשתו והיא לא נטמאה. והביא את האיש את אשתו אל הכהן, והביא את קורבנה עליה עשירית היפה קמח שעורים, לא יצוק עליו שמן ולא ייתן עליו לבונה, כי מנחת קנאות הוא מנחת זיכרון מזכרת עוון. והקריב אותה הכהן והעמידה לפני אדוני, ולקח הכהן מים קדושים בכלי חרס ומן האפר שיהיה בקרקע המשכן ייקח הכהן ונתן אל המים, וכו' וכו'. כל העניין של פרשת סוטה, מה שעושים לה לאותה אישה שנסתרה ולא יודעים מה קורה עם האישה הזאת, כן נכשלה, לא נכשלה, מה? אז עושים לה את כל הפרשה הזאת. חז"ל אומרים, סוטה, איש איש כי תסתה אשתו מעליו ומעל, כי תסתה, צריך לכתובים, סוטה כותבים, סוטה, סוטה כותבים, סמך, לא משין. למה תורה כתבה כי תסתה אשתו משין? ואת אומרת, כי תסתה, כי תשתה כתיב, שוטה. אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה ברוח שיטות. זאת אומרת רבותיי, רוח שטות לוקחת את האדם רבותיי ומעבירה אותו על דעתו ועל דעת קונו. האדם מאבד את האישיות שלו, מאבד את הזהות שלו. קנאת האהבה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אז יש כאלה חושבים, מוציאים את האדם מן העולם אז מתים. לא רק זה הפשט. קנאת האהבה והכבוד רבותיי, את האהבה מוציאה את האדם מן העולם, היא מוציאה אותו מהעולם שלו. הוא לא נמצא פה, הוא נהיה כמו שיקור, הוא לא פה. לפעמים אנשים אומרים, אתה מסתכל עליו, תראו, הוא לא פה. מה הוא לא פה? הוא פה. הגוף שלו פה, תראה איפה המוח שלו, זה דח מוחו, דרך הוא נראה. הוא לא פה, זה מחלועה לגמרי. מה? הוא לא פה. זה נקרא מוציאים את האדם מן העולם. רבותיי, תאווה לוקחת לאדם את הראש. הוא לא שולט על עצמו, הוא לא שולט על ליבו, הוא לא שולט על מחשבותיו, הוא לא שולט על עיניו, הוא לא שולט על ידיו. הוא כל כולו אסור. יש לו דין של שוטה. יש לאדם הזה, רבותיי, דין של שוטה גמור. אין לו שכל. אין לו דעת. אין לו משהו להכריע בכלל, מה, אם כן לעשות, הוא לא שולט. הוא כמו נשאב. נשאב אחרי, כמו הוא שואב, לוקח אותו כמו אבן השואבת, כמו מגנט, הוא לא שולט על עצמו. וזה רבותיי, אנחנו צריכים לדעת ולהכיר את המציאות. רבנו הגדול, בעל ספר התניא, רבי שניאור זלמן מלאדי, עליו השלום, שהיה קודש קודשים, הוא שואל שאלה. ואיך יכול להיות שבשמיים בכלל דנים את האדם? על עבירות. תגידו לי רבותיי, אתם יודעים, כל אחד היום שרוצים להוציא אותו מהתיק שלו, מביאים ראיות שהוא לא היה שפוי באותה שעה, והוא יוצא, אי אפשר לדון אותו. הוא לא קשיר. אומר בעל התניא, תגיד לי, אם חז"ל לימדו אותנו שאין אדם חוטא אלא אם כן נכנס ברוח שטות, זאת אומרת שבתורה הוא היה שוטה. איך אפשר בשמיים לדון שוטה? הוא עשה עבירה, אבל הוא שוטה. אז איך אפשר לדון אותו? הרי אחרי שוטה וקטן, אין למי לדבר. שאלה קשה, אה? אומר בעל התניא, אכן צדקת. לא דנים את האדם בשמיים על העבירה, כי על עבירה אי אפשר לדון, כי בתור רגע הוא שוטה. על מה דנים אותו? למה הלכת למקום של עוון ועבירה ששם לא תשלוט על עצמך? למה הגעת לשם? למה הלכת למקום הזה? למה לא נשמרת מללכת במקום שאתה יודע שאתה תטבע בו? מללכת במקום שאתה יודע שאתה לא יכול להחזיק בו מעמד? מללכת למקום שאתה יודע שהמקום הזה ייקח אותך למקומות לא טובים, יאבד לך את החושים, יאבד לך את כוח השליטה והשפיטה, אתה הופך להיות חתיכת
אפס. אתה נגרר עם הזרם. עם הזרם. לא כן, הרשעים כי אם כמות אשר תדפנו רוח. אתם יודעים, היום ברחוב, באיזה מילה משתמשים הכי הרבה? כמות אשר תדפנו רוח. נו מה, אתה כבד, אתה לא זורם? תזרום, אחי. מה זה הזרימה הזאת? ללכת עם הזרם. כולם עושים, אני עושה אחרת, תנועת העדר. מה השטות הזאת? למה שאני אעשה מה שאתה עושה, אם אני מבין שמה שאתה עושה זה לא טוב? נורא תהיה כבד, תזרום, טיפשות. כוח השליטה עדיין אצלך אח שלי, הם רק אומרים לך לבוא איתם. שראי ששאר לא הלך בעצת רשעים, דרך חטאים לא עמד ומושב לצים לא ישב. חזל אומרים למה, הגמרא במסכת עבודה זרה. הלך, עמד, ישב, שב אדם. אומרת הגמרא, תדע לך שלא יאמר אדם, עזוב, אני לא חבר שלהם, אני לא יושב איתם, אני רק הולך איתם. אני רק הולך איתם. שלמה המלך צועק ואומר, בני, אל תלך בדרך איתם, אינה רגלך מנתיבתם. אני רק הולך איתם, אני לא, חס ושלום, אני לא. כיוון שהלך, סופו לעמוד. אשר לא הלך, אשר לא עמד, לא ישב. הלך סופו לעמוד, עמד סופו לשבת. שמעתם? אין בזה גיבורים. אתה זורם, נכנסת לתוך הזרם של המים, אתה כבר לא שולט. מי שהיה במירון בתוך הזרם של האנשים, לא יכול להגיד טוב אני יוצא. אתה כבר בפנים, אין אפשר לצאת. אתה כבר בפנים אח שלי, אתה כבר כבול, אתה כבר לא שולט. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בשפה קצת כואבת. אני אומר לכם, צריך להיות יותר מטיפש ויותר מאטום ויותר מסתום, לא יודע איך לקרוא לזה כבר, כדי לא לראות מה הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. זה הקורונה וזה מירונה, ואחרי זה זה ירושלים, והדברים חוזרים על עצמם, זה פשוט מטורף. מה, בארץ ישראל פעם אחת היה מירון? כל שנה יש מירון וכל שנה יש מאות אלפים. אפילו לא היה דבר כזה, ואת כל הסיבות שזה יכול להיות וזה לא קרה. אז זה לא מקרה, ואין מקרה בעולם. מי שאומר שיש מקרה הוא כופר. ואחר כך לא, החסידים האלה עומדים על הפרנצ'ס, מי שאומר, הפרנצ'ס זה מדרגות שבנויות תמיד בטיש, אם יש את זה, לפעמים בטיש יכול להיות גם 10,000 איש. אתם יודעים כמה טישים היה עד היום במדינת ישראל ובעולם כולו? אפשר לקרוא לזה מיליונים גם, ולא היה דבר כזה. והדברים, רבותיי, חוזרים על עצמם באותה צורה, ואנחנו חוטפים טילים על המוח שלנו, והערבים בארץ משתוללים. למה הם לא השתוללו עד היום? עד כל הסיבות שהיה שבוע שעבר, לעשות את זה לפני שבועיים, לפני שנתיים. הרי יש פה גייס 50 במדינה הזאת. זה משהו שהוא... מה קרה פתאום? היה מיליון ואחת סיבות שזה יקרה, וזה לא קרה. אתם יודעים למה? כי לא קורים דברים. דברים נגזרים מלמעלה. המעשים שלנו, העבירות שלנו, הטעויות שלנו, מביאות עלינו צרות, בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה. השם יתברך מאיר לנו פנים, אנחנו רואים ניסים מעל הטבע, אין שכל, לא נתפס בכלל. הקדוש ברוך הוא רק מראה לנו מה יכול להיות. תראה רק את הערבים שבתוך המדינה שלך, מה יכולים לעשות לך, ואלה מסביב בכלל, וביחד ירחם השם ישמור ויציל. ומי שאומר שבאמת בוא הנה אפשר להסתדר בלעדיהם, סתכל יום אחד שהם ישביתו את המשק, תראה מה קורה. זה בעופות, זה בבשר, זה בנהגים, זה בכל חורם נמצאים. הם כבר מוטמעים בתוכנו ברמות שאנחנו לא מבינים איך הבאנו את עצמנו למקום כזה. ואתה רואה ממש מה שהתורה אומרת בכללות, בר מינן. אשר תעגר אשר תחתיך יעלה מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה. אנשים מפחדים מהם, שוטרים בורחים. זה הזיה. רבותיי, הם קיבלו תעוזה שאין דברים כאלה. ממה? מזה שאנחנו לא מספיק שומרים על מצוות הקדוש ברוך הוא, תקודה. אתה יכול לדעת את זה בעוד 301 סיבות, אבל הסיבות האלה הן לא סיבות, הן תוצאות. תגיד לי שזה בגלל התקשורת, מי המשיל עלינו תקשורת כזו עוינת? זה הקדוש ברוך הוא בגלל המעשים שלנו. אתה יכול להביא לי עכשיו סיבות שהן לא סיבות. זה סימפטומים. זה לא סיבות. אחד שכואב לו הראש, זה לא שכואב לו הראש לוקח אקמול. הוא בודק, הרופא,
מאיפה בא הכאב ראש? לפעמים יש בעיות בקיבה, לפעמים יש לו בעיה שהוא לא רואה טוב, והוא קורא וזה עושה לו כאבי ראש. יש כל מיני בעיות, דברים שנגרמים מהם כאבי ראש. אדם שכואבת לו הבטן, אז בודקים לו, עושים בדיקה כזו, אולי יש לו, אני יודע מה, חיידק שנקרא לקובקטור, אז עושים לו מצלמה בתוך הקיבה, ועושים, רוצים לדעת ממה הכאבים. אז הוא ייקח עוד כדור ועוד כדור ועוד כדור, מה סוף? זה טיוח. זה רק מעביר את הכאב, אבל המחלה עדיין קיימת. אבל אתם יכולים להצביע לי על מקומות שכואב לנו. זה סימפטום. מה גורם לסימפטומים האלה? אנחנו ואנחנו ואנחנו, אבל אשמים אנחנו. כשמסר לנו מתנה כזאת שברוך השם כבר, אתם יודעים, עד לפני כמה חודשים לדמיין רק לראות את הרחוב בלי מסכות זה היה הזוי, ולדמיין איזה אירוע באולם, וואו, ברוך השם, לדברים טובים מתרגלים מהר מאוד וכולם שכחו בכלל. מה, היה קורונה? מתי זה היה? 3,000 שנה, תזכיר לזה היה אשלה זה? פה, יעשה השם יתברך, השיער השם פנה ואיתנו סלע. הוא עושה לנו טובות אין קץ. אבל כנראה שאנחנו לא מספיק יודעים להודות ולא יודעים מספיק להראות את עצמנו שבאמת הנה השם, זה מגיע לנו, אנחנו יותר טובים. כל אחד, לא חלילה, אינני בא לקטרג, ודאי שיש שיפור. אבל כנראה שזה עדיין לא מספיק. כל אחד צריך לראות את עצמו כאילו הוא השם העיקרי. ולחפש איפה אני יכול לתת מעצמי קצת יותר לכבוד השם, קצת יותר לכבוד כלל ישראל, קצת יותר לכבוד התורה, קצת יותר להתגבר על המידות ועל הרעות שלי, קצת יותר להתגבר על כל מיני חשקים שהם נגד רצון השם. להיות קצת, קצת אכפתי מהאחר, לגרום לו לבוא לשמוע שיעור תורה. היית בשיעור, יש לך כבר את הטלפון הזה, שלח, שלח, שלח לי, שלח לי, שלח לי, שלח לו כמה לחיצות, שלח, תן לאנשים, תגרום להם לרצות לבוא לשמוע שיעור תורה. אני אומר לכם, אני משוכנע במיליון אחוז. אני אומר לכם, אני כבר 30 שנה פה השיעור הזה פה ביהוד, עד היום אני פוגש אנשים שאומרים לי, מה? 30 שנה שיעור, אני אף פעם לא ידעתי על השיעור הזה. זה בושה, וצריכו לי על הביטוי תעודת עניות לנו. איך יכול להיות, רבותיי, שיש אחד, לא ביהוד, בארץ שלא מכיר את השיעור הזה, זה 30 שנה. תראו היום, רבותיי, רבנים שמרצים. רבותיי, כשהם היו תינוקים, אני כבר הייתי פה. מדבר איתכם ילדים בגיל 24, נותנים שיעורים. שהוא עוד לא נולד, אני התחלתי פה את השיעורים. לא בשביל שאני בא להתיימר על מישהו. אני רק רוצה לומר לכם, איזה ותק יש למקום הזה, מה היה צריך להיות פה היום. אבל אנחנו כנראה יושנים בעמידה. יכולנו לחזק... אין לי תחרות עם אף אחד. בחיים לא היה לי ולא תהיה לי. מי שמכיר אותי יודע את זה טוב מאוד. אבל לי כואב, עוד יהודי אחד החרדי יחזרו תשובה. עוד אחד, זה חסר לי. עוד יהודי אחת, עוד בית אחד בישראל, ילך בדרכי השם. והיה זה שכרי בכל עמלי. ולמה אני מפספס את אותו אחד? כי כולנו קצת ישנים. לא משנה, כאילו, לא כואב לנו. בסדר, אז הוא חילוני. מה, יש בחירה? יש בחירה ויש בחירה. אח שלי, יש בכי רע בעולם הבא, יכולת, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה להביא אותו, ובגללך הוא לא בא. ואם אתה היית מביא אותו, אז הוא וזרעו וזרע זרעו, הוא שומעים דרך השם. אבל תראה מה קרה שלא הבאת אותו, הבן שלו התחתן עם גויה, הבת שלו הלכה עם פיליפיני, ותסתכל קצת למרחק ותראה לאן זה הגיע. וכל זה בגללך. מי מוכן לקחת אשמה כזו? רבותיי, זה לא הזיה, זה אמת. זה חזל אומרים את זה. למה לא עשית? יכולת לעשות? לא עשית? אתה נטבע. אתה נטבע. אתם לא מבינים כמה צער היה לי שבוע שעבר. אני בא לצאת, אני כבר מוכן, בא לצאת. אגיד לכם את האמת, לא הקלתי, כאילו, מה זה? אמרתי, כאילו, אתם יודעים, זה כזה קטע, זה כזה שאתה עדיין לא... מה זה הקה, כאילו, מה הקשר? זה הקה, זה לא שייך אלינו. פתאום אתה מתחיל להבין, רגע, כנראה ש... אין עניין רציני. אתה הולך לחס מתחת לבניין, בדרך אנחנו כבר רואים מעל הראש. וואו, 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 מלא עפים. שרפים עומדים. באים לצאת, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. מה עושים? כמה צער היה לי לא לבוא לשיעור. כואב. וואי, שיעור? מתבטל. זה נורא בעיון.
אבל אני אומר, רבותיי, כל אחד מאיתנו חייב להרגיש אחרת לפחות כמון, אם לא יותר ממני. אני, מה שאני יכול לעשות זה להביא את עצמי ולנסות להתקשר לזה ולזה, עם כל התרדות שיש לי, מיליון ואחד אנשים, שכל יום, רבותיי, זה גם אנשים וגם סיפורים וגם הישיבה וגם הלימודים וגם שיעורים וגם חופות וגם, וואו, וגם הבית והאישה והילדים, וזה כל אחד בטוח שאתה רק שייך לו רכוש פרטי שלו. אתם לא מבינים את זה, אתם לא תבינו, רבותיי, אני נקרא בין 700 אנשים, ועם כל זה, רבותיי, אני עושה הכל, כולל הכל, כזה שהכל כן יהיה כמו שצריך, וכן לדאוג, ופתאום להתקשר לזה, למה אתה לא מגיע, ולמה אתה לא מגיע, בין השורות. אתה, אין לך עיסוקים כמוני, עם כל הכבוד, ולא, גם לא עשירית ממה שיש לי. מה הבעיה שלך לקחת את הטלפון, ולהרים טלפון ביום שלישי בצהריים כבר, ולרענן את השטח, חבר'ה, תגיעו לשיעור. עוד פעם אני אומר לכם, רבותיי, אני שמח עכשיו שיושבים פה הציבור הזה, כאילו יש פה 1,000 איש, והשם עדי. אבל אני אומר לכם, יש לי צער שיכול להיות פה עוד אחד בכיסא הזה, ועוד אחד בכיסא הזה, ועוד אחד בכיסא הזה, והכל יכול להיות מלא. לא כדי שיהיה לי רייטינג, כי אם הייתי מחפש רייטינג, הייתי הולכת לצחקן קולנוע. אני לא מחפש את זה. כי אני רוצה שעוד יהודים יכירו את השם. ואני יודע, בוודאות, שמי שמגיע לשיעורים משתנה. אתם לא מבינים. אנשים באים אליי, הרב, אני בזכות השיעור הזה, בשבת דיברת על זה, פשוט אני... הרב, מדבר אתכם על אנשים חרדים, כאילו כבר חזר בתשובה שנים, הוא בא לשיעורים. הרב, דיברת בשבת, אני יודע שמה שאני אומר זה עובד. כי באמת זה בא מעומק הלב. דיברתי על מעלת שניים מקרא ואחד תרגום. הוא בא אליי, הרב, אתה יודע, מאות יום שדיברת על זה, וואלה, אני כל יום שישי קורא שניים מקרא ואחד תרגום, בחיים שלי לא קראתי. כל אחד ששומע איזה משהו, הרב, אתה לא מבין מה שדיברת על זה, אני עושה את זה. הרב, מה זה? ואני מחפש בכל פינה. לתת שיעור. ליל שבועות, למדנו בישיבה, בן פרט סף, כל הישיבה הייתה מלאה אנשים. אמרתי, יבואו, לא יבואו, הזעקות, שמזעקות, באו. אחד בלילה עשיתי שיעור, דרשה, מכל הבתי כנסת מגיעים, הכל מפוצץ, שומעים שיעור. עד שתיים בלילה. למחרת בבוקר בצהריים, נתתי שיעור בבית הכנסת. בן פרט סף, מאות אנשים. אחר כך בלילה, אחרי תפילת מנחה, שיעור, משבע וחצי עד ערבית, שמונה. אחרי הערבית, שיעור, עד רבנו תם. מה אתם חושבים? כל הזמן, סבב. כל הזמן לתת ולתת ולתת ולתת. אתה חייב. אין משהו אחר. קיבלנו תורה, שתמש בה. אז כל אחד מאיתנו צריך להרגיש אחריות, לא על עצמו רק, כלפי כל הסובב אותו. שיחב לנו, רבותיי, שיחב לנו בתוך הלב שיש יהודי אחד שלא מכיר את השם. קל וחומר שצרינו זה לא אחד ולא שניים. שיקב לנו שיש ילדים שלא יודעים, לא בגלל שהם אשמים. הם תינוקות. תינוקות של בית רבן שלא חתו, הם לא יודעים כלום מהחיים שלהם. הם כבולים ביד הוריהם, שההורים שלהם כבולים ביד התקשורת העוינת הזאת. אין דברים כאלה, רבותה, אין תקשורת יותר עוינת מזו. הם מראיינים כל הזמן את הערבים מה קרה להם, הם בחיים לא מראיינים את היהודים מה קורה להם. זה פשוט זוועה, זה זוועה. עשו לינץ' ליהודי בלוד. הוא נפטר, השם יקום דמו. רשעים ארורים. וזה היה החבר הכי טוב שלהם. היום סיפרו לי, החבר הכי טוב שלהם. עובד איתם, הכל. הוא אמר, אני אצא, בי אף אחד לא יגע עם חברים שלי. פיצצו אותו. תפסו את אלה שפגעו בו. תשובה, אפילו לא חיפשו אותם עד עכשיו. היהודים עשו לינץ' בבת ים, בערבי. ואני לא מצדיק את זה, אבל אני מבין את זה. הגיעו להם עד פה. עד מתי תשב כמו שפן? אז פגעו, אני לא יודע אם פגעו במישהו שהוא אשם או לא אשם. זה גם לא דרך לתפוס סתם ערבי ברחוב להרביץ לו. פשוט, אתה מרביץ, אולי הוא בן אדם באמת בסדר. תפוס את אלה שעושים בעיות שבור להם את הראש. לא נורא. קרה. תפסו את האלה שעשו את זה? כן. למה? כי הם יהודים. תנערו אותי רגע, שמישהו יעיר אותי, אני באוגנדה? אולי אני בעיראק, אולי אני בירדן בכלל, ואני... אני רוצה להתערב איתכם שזה היה קורה בירדן, היו תופסים מהר מאוד את אלה שעשו את זה. פה, הם בכלל לא יודעים, כאילו, כשחו את זה, הם לא יודעים מי עשה את הלינץ' בלוד. לא, זה נפל מהשמיים, כאילו, זה... בחורים טובים, ימח שמם. בחורים טובים, ימח שמם.
אוכל לחמי יגדיל עליי עקב. הם אוכלים פה, הם שותים פה, הם ישנים פה, הם מקבלים ביטוח לאומי. למרבה הבדיחה. הוא מקבל ביטוח לאומי על הילדים שהוא יוליד שיהרגו אותנו. אתם קולטים, הוא מקבל בריאות, קופת חולים. אני מוכן להשפז עכשיו את כולם. מוכן לתת להם קופת חולים, עכשיו בתנאי שכולם ישתשפזו. אז היה! והתקשורת רק איתם! אין מקום פעם אחת שמה אותם מדברים יהודים! אמרו לי שהייתה איזה כתבת בטלוויזיה שהתחילה לבכות, אמרה להם, אני הולכת מפה! אני הולכת מפה! סיפרו לי, אמרו לי, הרב, אתה לא מבין, כמה הלכה? מה זה, אנשים נהרגים שם, פה אתם מתרקות בן, מה הערבים סובלים? אתם מטומטמים! מי שלח אותם עלינו, את כל התקשורת הזאת? מי נותן להם כוח? אנחנו במעשים הרעים שלנו. רבותיי, תדעו לכם שאנחנו נהיה בסדר. הקדוש ברוך הוא את כל אלה, יגיע המשיח, את כל אלה, הכי גבוהים שאתם רואים, בגץ, כל אלה שאתם רואים, כל אלה הולכים לאכול את הפצצה הכי גדולה של החיים שלהם. את כל אלה הולכים לתפוס, וכל אלה הולכים לשלם דין וחשבון גדול מאוד על מה שהם עושים לעם ישראל. שלא תחיו באשליות, זה זמני. אבל, עוונותינו איתו אלה. כל אחד צריך לדעת, אנחנו צריכים לשמור את עצמנו. להתחזק מאוד בבן אדם לחברו, להתחזק מאוד בבן אדם לחברו, זה אומר לא לשון הרע, לא רכילות, לא קטטות, לא מחלוקות, לא בין שכנים ולא בין חברים ולא בין משפחות, לא גיסה וגיסה וגיס וגיס ואח נגד ההוא ונגד חמיו, לא משנה איזה תירוצים שלא יהיו לך, לא מתאים לך, אל תתראה יותר מדי, אבל אל תריב, אל תעשה מחלוקת. רבותי, המדרש אומר, מחלוקת אותיות חלק מוות. שתבינו, זו לא בדיחה. זה מביא צרות יותר מכל דבר אחר. אין משהו שמביא צרות כמו מחלוקות. אין משהו בחיים, בעולם, יותר גרוע מזה. תדעו לכם, נהיו באחדות? לא חיזבאללה ולא מזבאללה. לא חמאס ולא ממש, כלום. אף אחד לא יכול להתעסק איתנו. כשמפוררים אותנו ברמינן, אנחנו עבודים. חס ושלום. שמתחילים לפזול לצדדים כמו אישה הסוטה, להסתכל ימין לה, להסתכל שמאלה ולראות בשדות זרים, אנחנו מאבדים את הכל. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ובדילנו מן התועים. רבותיי, אנחנו צריכים לרקוד שקיבלנו את התורה. אתמול היה חג מתן תורה, צריכים לרקוד. צריכים לשמוח, צריכים להיות מאושרים. זכינו להיות בניו של מקום. זכינו לקבל את התורה, רבותיי, שום עם, אין עם בעולם, השם העם, כל אלוהים מדבר מתוך האש, כששמעת אתה ויחי, הוא הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, את היהודים מתוך מצרים. תגיד לי אתה, יש עוד עם שזכה לאיזה גילוי כזה כמו שלנו? מי? ערבים? מה? מוחמד? ספר סיפור מה היה איתו. זה היה ליד מישהו, היה איזה עד, אף אחד. מי? נוצרים? עוד סיפור יפה. תן לי משהו מרכזי שכולם היו ביחד במעמד הזה. וגם אומות העולם סתמו את הפה שלהם, וציפור לא צייץ, עוף לא פרח, שור לא געה, חמור לא נער, גלי הים שקטו, ואפילו מלאכי שרת פסקו מלומר שירה. כל העולם שקט ודממה. עם ישראל מקבל תורה. אתם מבינים על מה אני מדבר? אנחנו צריכים להיות העם הכי גאה בעולם. אנחנו מתביישים בתורה שלנו. אנחנו צריכים להיות ככל הגויים בית ישראל, ללמוד מהשטויות שלהם, מלבושים שלהם, תספורות שלהם, תסרוקות שלהם, עגילים שלהם, קעקועים שלהם. רבותיי, שאני הייתי ילד, לא היה דבר כזה קעקועים, שעושה קעקועים, מסתכלים עליו אפילו חילונים ככה. נסעתי בכביש, ראיתי אחד, הייתי בטוח שיש לו מכנסיים וחולצה. היה לו מכנסיים קצרות וגופייה, אבל כל הגוף שלו מצויר. לא ידעתי מה זה, פרפר לילה, עכביש, מה זה? כולו מקושקש, כל הגוף שלו, אין פינה. תגיד לי, מה אתה נפלת על השכל שלך? מה עובר לך בגולגולת? וכתובת קעקע לא תיתנו בבשרכם, אני השם, זה איסור דאורייתא. מה קרה לנו? מה השטויות האלה? תגיד לי, מה העניין שאדם הולך וצריך לעצמו על הגב נשר? מה הוא עושה ככה, כאילו? הוא הולך לראות את הנשר, איך הוא יראה אותו בדיוק? לא, הוא ילך בים, והוא ילך ככה על החוף, והוא יזכה לזכות את הרבים שיראו את הנשר שבגבו. סובל, משלם כסף, הוא דוקר אותו עם מחט, בשביל מה שהוא יראה את הנשר?
ברח איזה נשר מהכלוב. אתה נדפק לך המוח. אבל אנחנו חיים היום כדי לרצות את האחר. בדיוק כמו השמאלנים שרוצים לרצות כל הזמן את הערבים, לקקים להם. אנחנו רבותיי, זה צורת החיים שלנו, לרצות את השני. איך את הספורת? מוצא חן מעיניך, יופי. אתה מבסוט? לא, אם לא תגיד, אני אחתוך. אתה רוצה להוריד את האוזן? מה אתה אומר? מפריע לך זה התנוך? אני אוריד אותו. מסתונים נהיינו. אנחנו חיים לפי חלילו של הבוחר ברחוב. אתה תגיד לי איך ללכת. רבותיי, בא בן התורה ואומר לכולם, הנה אני, דוס, פינגווין שחור לבן אח שלי, תוצרת Made in Israel. דוס אח שלי, תוהה זקן, אני במקום גדל את הקוקו מאחורה, עברת אותו קדימה. מה אתה אומר? לא מוצא חן בעיניך? תסתובב, אל תסתכל עליי, אל תפגום בעיניים אח שלי. משוגע, אכפת לי מה אתה חושב? למה אתה נראה ככה? ולמה אתה נראה ככה? למה יש לך זקן? למה יש לך קוקו? לא יודע למה כולם יש להם שאלות על חרדים. תגיד, תראה איך אתה נראה, בואי נה, אתה נראה. אתם יודעים איך אנשים נראים היום? מי שילך בתל אביב, אנשים שיער בצבע ירוק, צבע סגול. בואי נה, נשרים אתה רואה. פינגווינים, מטורפים, משוגעים, הכל תקין. מסטולים, גבורי, עומד עם גיטרה שלא מנגנת כבר מזמן. אתם יודעים על מה אני מדבר איתכם? אנשים מטורפים על כל השכל. אתה מסתכל, אתה רואה ברוך משנה הבריות עם כל הכוונות הראויות לכוון. בית משוגעים אחד גדול והפלא, הוא נכנס לבני ברק והטעם שונה. סיפרתי לכם פעם. אני יורד מהבית. במוקר, 6:30, הולך להתפלל. הנחתי תפילין בבית, יש מעלה גדולה. אני יוצא עם התפילין והיא מטלית עליי, ואני הולך לבית הכנסת. פתאום אני רואה מישהו בא עם מכונית במהירות, יוצא מהאוטו ומצלם אותי. שלח, שלח, שלח. נכנס לאוטו, עושה סיבוב, בא לי מקדימה. שלח, שלח, שלח. עשה עיקוף מסביב לכיכר, בא מהצדדים. שלח. הוא ראה עבם. הוא בחיים שלא ראה דבר כזה. מישהו עם משדרים, והפשדר לירח, למאדים, מי יודע מי הוא מדבר. אני המוזר. ארץ ישראל, ארץ האבות, המקום שלנו, ירושלים, יש כשהו ככה, הכותל המערבי, זה לא הכותל הערבי, מערבי, שלנו. זה הכותל שלהם, בטח, מי יכול לבנות, מי בנאי, רק ערבים בנאים, הם בנו. הלו, ארץ ישראל זה פה ישבו האבות הקדושים, זה המקום שבו הוא חיבור ישראל ישר אל, ופה עובדים את השם. מה יותר טבעי מזה? אתה שנראה מוזר, אתה פה העוף המוזר, לא אני. כותל שייך לערבים? כותל שייך ל... איך קוראים להם אלה? לקונסרבטיבים ולרפורמים? מה להם ולכותל? רצו לעשות הכנסת ספר תורה לנשים בכותל. כל מה שכתוב בתורה הם עוברים עליו. מה אתם צריכים ספר תורה? מה הם צריכים מהכותל? נשים מניחות תפילין. איזה עולם הפוך. אתה אומר, בן אדם, תניח תפילין, אומר, אין לי כוח. אתה אומר, חסו להניח תפילין? דווקא אני אניח תפילין. מה מניע אותך? מה מניע אותך? את תורה מתפילין? לא, אנחנו דווקא אני אניח תפילין. אתם אומרים, אנחנו אניח תפילין. מדרובים יש בלי סוף. אבל רבותיי, אנחנו, החוכמה שלנו שאני הגיבור. אתה יודע מה אני הגיבור? לא מעניין אותי מה אומרים, לא מעניין אותי מה אתה חושב. לא מעניין אותי שדבר עליי מאחורי הגב. הדוסים האלה והדוסים האלה והדוסים האלה. בסדר. עברנו את פרעו, נעבור גם אותך. אני ממשיך הלאה. הכלב נובח, הרכבת נוסעת. תדבח. אתה לא הראשון שצוחק עליי, גם שהיינו בגלות. לא היינו, לא אני. אבא שלך, אתה עם הקוקו המוזר. שיער בצבע ירוק וקוקו בצבע סגול. הבנת? תרנגול הודו. אתה יודע, אתה שאתה צוחק על איך אני נראה, אז סבא שלך היה בגלות גם כן עליו צחקו כשהוא היה עם חליפה ומגבעת ועם זקה. סבא שלי! סבא שלך, כן. למה רבותיי, מה חשבתם? מי היה מאחורי כל אלה? מאיפה הם באו? מסכנים. דפקו להם את הראש במדינה הזאת. הכניסו אותם לקיבוצים של השומר הצעיר, גזרו להם את הפאות. מישהו היה מאמין פעם שיהיה תימני חילוני? זה אפילו לא בדיחה. העיראקי
הפרסי, רבותיי, לא היה ולא נברא. אין דברים כאלה. תימנים הגיעו לארץ, רבותיי, אתם לא מבינים. עיראקים הגיעו, אתם לא מבינים. אנשים שלטו בשס ובפוסקים, בגיל 14 היו יודעים הלכות שחיטה ישר והפוך, נבחנו עליהם. היו קוראים את השולחן ערוך הפוך. יודעים שולחן ערוך בעל פה. יודעים שש"ס בעל פה. הורידו להם את הקמיס, נשאו את רדידים מעלי שומרי החומות, הקיוני פיצאוני, זרקו אותם לתוך קיבוצים וסיפרו להם שבארץ ישראל לא צריכים לשמור תורה, פה לא צריך שבת, זה בסדר. גזרו להם את הפאות. והיום אתה יכול להאמין שיש דבר כזה, תימני אתאיסט. מה? הוא לא מאמין שיש השם בשמיים. אתם מבינים על מה מדובר? לאן הורידו אותנו? ואני חייב לאיש הזה הסבר? אני חייב לכתבת ההיא הסבר, להוא מהרדיו, להוא מהטלוויזיה, להוא מהרחוב? אתה חייב לי הסבר איך אתה הגעת לכזאת דיוט התחתונה. בוא נראה אחורה, מי היה הסבא שלך? אתם יודעים, פעם הקראים, מי שלא יודע מה זה קראים, קראים זה קרא, קרא זה פסוק. הם מאמינים רק תורה שבכתב, תורה שבעל פה לא מאמינים. איך יש תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה? אין, אי אפשר להבין כלום. אי אפשר להבין תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. תפילין, התורה אומרת, מה התורה כותבת תפילין? והיו לטוטפות בין עיניך. אוקיי, מה לשים בין העיניים? גוגו, גרעין של אבוקדו, מה שמים? אולי נקשור איזה קוביה הונגרית? לא יודע. התורה לא אומרת יותר מזה כלום. וכשאתה מלאות על ידך, מה לקשור? באו חז"ל ולימדו אותנו בדיוק מה שמים. מה זה תפילין שחורות הלכה למשה מסיני, מרובעות הלכה למשה מסיני, בדיוק את כל העיבוד של התפילין, הכל מדויק. תראה לי יהודי אחד שיש לו תפילין בצבע סגול. תפילין אדומות. תפילין עם ספוילרים ועם מראות צד. ראיתם פעם? אני עוד לא ראיתי. לא ראיתי ולא אראה. אותו ספר תורה בכל העולם כולו. התורה כותבת על חג סוכות, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ אדר, כפות תמרים, ענף עץ אבות וערבי נחל. שמישהו יסביר לי מה כתוב בפסוק הזה. פרי עץ אדר, פומלה. פרי עץ אדר. אתה רואה, בן אדם אין פומלה לבית הכנסת ביום סוכות. כפות תמרים. אתם יודעים מה זה כפות תמרים? זה הכף, זה הסכך הזה הגדול. אתה רואה אחד בא עם סכך. שלום, פה זה בית הכנסת? כן, מה באת לטעות פה את הרצפה, יא מהבול? יאללה, לך. ענף עץ אבות. גבר שיגיד לי מה זה ענף עץ אבות. ענף עץ אבות. מה זה ענף עץ אבות? לא יודע. בוא נחפש. אחד היה בא עם שיבה, אחד נענה, אחד לואיזה, אחד היה מביא דשא. ערבי נחל. מה זה? מי יודע? אולי זה צפצפה, גמרא דנה. מי שיראה כמה גמרא דנה, כמה דפים, כמה גמרא דנה שמגיעה למסקנה, יצא לו המוח. וראיתם פעם יהודי אחד, רבותיי, לא הרבה, אחד, שבא בכנסת עם לולב ואתרוג והדסים, אבל במקום ערבות שם שיבה. הביא נענה. אחד ראיתם? אחד הביא מענף עץ אבות, הכל הביא, אבל לולב הוא שם מקל של מטטה. ראיתם? איך זה יכול להיות? כולם אותו דבר. לך לסין, לך ליפן, איפה שיש יהודים, אותו דבר. אותו ספר תורה, אותו... מה? שיגו את כולם? עד כדי... אתם יודעים כמה עם ישראל זה עם חתרן וחקרן? אנחנו הכי שואלים שאלות בעולם. איפה שיש ישראלים? למה? מה פתאום? אתם יודעים, פעם שאלו את הרב, פעם אחד שאל, תגיד לי, למה אצלכם הדתיים, אצלכם עם ישראל, הכל זה שאלות, הכל שאלות? אז הוא אמר, למה לא? גם שם הוא ענה בשאלה, אין לאן לברוח. הוא אמר, למה לא? למה לא? אצלנו הכל שאלות, עם ישראל זה העם הכי חקרן בעולם, תדעו לכם, זה עם הספר. אצלנו זה הכל שאלות, טק, טק, טק. גוי, מי שלא יודע, אני אגלה לכם סוד, אני עוד מעט אגיע לקראים חזרה. המוטו, בטטו, המוטו של הנוצרים, מי שיודע מה זה נוצרים, אתם יודעים איך הם עבדו? כדאי לכם ללמוד קצת היסטוריה, אתם תקבלו הרבה הבנה. הנוצרים, אצלם היה אסור ללמד את העמך, אסור ללמד אותם לקרוא ולכתוב. למה? הם דגלו בזה שהם יהיו נבערים מדעת. כי רק אם יהיו מטומטמים הם יאמינו לכמרים. הבנתם? אם הם ידעו לקרוא, הם גלו את כל התככים והמזימות שלהם. כל העמך שראיתם, כל מי שראה קצת היסטוריה, למד היסטוריה, למד מה זה מסעי צלב ברבור, הולך קדימה, איפה שהוא הולך, הם הולכים חסלים יהודים. זה מסע מטורף. כל האנשים האלה, רבותיי, אף אחד מהם לא ידע לא קרוא ולא כתוב. ואם מישהו היה מעז ללמד אותם, הורגים אותו. כי אסור ללמוד קרוא וכתוב, כי אז אתה דופק לנו את כל המערכת.
העם היחידי רבותיי שלומד וכותב, עם הספר, ולומד, ומרשה לך לשאול ומצווה אותך לשאול. ליל הסדר אומרים לך, תגרום לילד לשאול שאלות, באמונה. למה? כי אנחנו עם האמת, לא חרדה, לא בלבולי מוח, לא שקר, לא איזה קומר שמבלבל את השכל והולך וגונב כספים, הולך ואונס, הולך ועושה את כל התואבות של העולם. זה היה לך כל ההיסטוריה, הרוצחים הכי גדולים זה היו כמרים. מי שהסגיר הכי הרבה יהודים, רבותיי, לידי הנאצים, זה הכמרים, שלא תתבלבלו בשכל שלכם בכלל. אנשים באים לבלבל לנו את השכל, להגיד לנו מה זה העם שלנו. סוטה זה שטות, רבותיי, מי שמעיז לעזוב את התורה זה שטות הכי גדולה שיכולה להיות בעולם. אתה נמצא ליד המקום הכי טוב. באו הקראים למלך. אמרו לאדוני המלך, אנחנו האמיתיים, התורה שלנו, והיהודים האורתודוקסים החרדים הם שקרנים. לכן אנחנו מבקשים שתיקח מהם את הממשלה, כל הבתי דין היה של, של, של הרבנים, של האורתודוקסים, ונתת להם הרבה סמכויות, היה להם סמכויות בזמן של המלכויות, היו נותנים להם ממש להעניש אנשים, הכל, עם שוטרים, הכל. מה שבארץ ישראל היום צערנו אין, היה בדין רבני, היה לו סמכויות שיכול להעניש אנשים, להכניס אותם לכלא. אמר להם, המלך, מי אמר שאתם צודקים? מי אמר שאתם צודקים? אמרו לו, אדוני המלך, תביא רב של היהודים, נעשה איתו ויכוח. נעשה איתו ויכוח, ותראה שאנחנו מנצחים בוויכוח, שאנחנו האמיתיים, אנחנו היהודים האמיתיים, והם המתחזים. אמר המלך, יהי כן, תביאו אחד מהרבנים, ונעשה ויכוח. הגיע השמועה לאוזניו של הגאון מווילנה, זה בתקופה של הגאון מווילנה. הגאון מווילנה, אחד התלמידים שלו היה, אמר לו, הגאון מווילנה, אתה הולך לשם. אתה יש לך לשון, יש לך סייעתא דשמיא, ואני מברך אותך שתצליח. נאבא, לך! ואתה יוצא לדרך, והוא לא מבין מה יהיה, מה הוא ידבר עם קראי, והוא לא התנסה בדבר הזה, הוא לא אף פעם מול מדרובים כאלה, מה ישאלו, מה יענה, מה יקשה, מה יתרד. אבל השם איתו, הגאון מווילנה בירך אותו, מה יכול להיות? הגאון מווילנה נותן לך ברכה, אתה יכול להפך להיות גם מטוס, הכל בסדר. הוא מגיע לשם, והקראי המדרוב רואה אותו, מתחיל לצחוק, תראה את מי תשלחו, אני אראה לו מה זה. ושם היה נהוג, שמשנכנסים למלך, מורידים את הנעליים, משרים את הנעליים בחוץ, נכנסים פנימה בלי נעליים, עם גרביים. זה היה כבוד של המלכות, ככה נכנסים לארמון, נכנסים גרם נעליים. הרב, מרוב שהיה מתוח, הוריד את הנעליים, החזיק אותם ביד, ונכנס עם הנעליים ביד, והוא לא שם לב מה הוא עושה. פתאום הוא מוצא את עצמו בפדיחה, הוא עומד מול המלך עם נעליים ביד. מה עושים? מת השם הייתה זאת נפלט בעינינו. הקראי תפס על זה קטע. אדוני המלך, לפני שאנחנו מתחילים בכלל את הדיון, בבקשה. תראה מה זה דוס. תראה מה זה הדתיים האלה, האורתודוקסים האלה. תראה איזה אנשים חסרי תרבות, חסרי דרך ארץ, חסרי מעצורים, חסרי דעת. נעליים שלא עם הבוץ. קודם שישאיר אותם בחוץ, בין נעליים ביד. אדוני המלך, נו, אתה מבין אם יש לך עסק? צריך בכלל לעשות ויכוח? הוא כנראה פחד מהוויכוח עם הרב, הוא חשב שהוא בטח יקרא אותו, אמר, יש לי כבר קלף עליו. והמלך באמת הסתכל עליו, אמר לו, מה זה צריך להיות שכנס עם נעליים? עלה לו רעיון בראש, ועכשיו הוא הבין את הברכה של הגאון מווילנה. אמר לו, אדוני הרב, המלך, אני אגיד לך את האמת. אני מפחד על הנעליים שלי. מה? לא הבנתי. אני מפחד על הנעליים שלי, אין לי כסף לקנות נעליים. אני מצטער, אני חייב לקחת אותם ביד, למה יגנבו לי אותה? מי יגנב לך נעליים? אמר לו הקראים. לא, אה? אמר לו, כן. מי אמר שהם יגנבו? אמר, קראים, גונבי נעליים. אמר, מאיפה הבאת את זה? אמר לו, תראה, אצל משה רבנו כתוב שהגיע לסנה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, של נעליך מעל רגליך. כי המקום אשר עד קודש הוא. משה הוריד את הנעליים, חזר, לא מצא אותם, הקראים גנבו אותם. מאז אני לא משאיר את הנעליים לבד, מצטער כבוד אדוני המלך, אני אין לי כסף, אני אברך, אין לי כסף נעליים. המלך מסתכל על הקראים ואומר לו, אתם גונבים נעליים? אהו, מה פתאום? זה לא נכון, הקראים לא גנבו למשה רבנו את הנעליים. אבל למה אתה חושב שהם לא גנבו? מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה מוכיח? אומר לו, כי הקראים הם היו רק 1,000 שנה אחרי משה רבנו. הוא אומר לך, אתה יכול ללכת. אתה יכול ללכת. אתה ענית על התשובה לבד. אתה בעצמך אמרת שהקראים היו אחרי. הרב יצא עם הנעליים, אמר, יש את הבא שבחה לעד. איזה יופי.
איזה תשובה באה לי שנייה אחת, המטומטם הזה, תראה מה זה ברכה של הגאון מווילנה. הקראים גונבים נעליים עם אקזמה. אתם הבנתם? זה מה שקורה. אנשים מספרים לנו סיפורים, אנחנו ו... מי אתה? מי את? מי אתם? מי זה תמר גוז'נסקי? מי את לנגבר, בנגבר, זנגבר? מי זה כל האנשים האלה? מאיפה באתם? אמרו לי שיש איזה אחד בכנסת, אחותי אמרה לי את השם שלה, אני לא זוכר. בסדר, זה לא מצוות עשה מדאורייתא. מצוות עשה מדאורייתא זה לשכוח את השם שלה. אמרה לי שהסבא שלה היה מסגרים יהודים לנאצים. איך קוראים לה? אתם מבינים? יש לך בתוך הכנסת אחת, והיא באה להטיף לי מוסר. מי את בכלל? מי האנשים האלה? תגידו לי. מי עומד מאחריהם? מי יודע אם הם יהודים בכלל? מי יודע מה האנשים האלה? תגידו לי אתם. אלה יהיו המנהיגים שלי, אלה יהיו המורי הדור שלי, אלה החושך שלי. אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה ברוח שטות. רבותיי, אני אומר לכם היום בדור הזה, זה הכי רוח שטות. לא לראות את הטמטום ואת האטימות וללכת אחריהם כמו שא, כמו עדר, כמו צאן לטבח. אני הולך לקרוא לזה. מה קרה לבני האדם? אתה לא רואה את היופי של התורה. אתה לא רואה את העוצמה של התורה. אתה לא רואה את הדרכי הדרכנועם, את התפילה, את הלימוד תורה. את... מה? מה אתה מחפש? תגיד לי, בוא תראה מה זה תינוקות של בית רבן. אמרתי פעם למישהו, תגיד לי, אתה אומר לי, תעשה לי מופת. מופת, אני רוצה להיות מופת, אני חוזר בתשובה. אמרתי לו, תראה, אני מופתים, לא חוזר בתשובה. עם ישראל ראו מופתים, דם, צפרדע, עקינים. ראו קריעת ים סוף ועשו עגל. אני מופתים, לא חוזרים בתשובה. אמרתי, יש לי בשבילך מופת הכי גדול בעולם. שאם אתה רואה אותו, אין מצב שאתה לא חוזר בתשובה. נו, שחק אותה, הוא אומר לי. אמרתי לו, יאללה, שחק אותה עם דודו טופז. יאללה בוא. אמר לי, מה? אמרתי לו, מחר בבוקר, תלך בבוקר לגן של נעמת. ותגיד לי, מה ראית אצל הילדים שם בבית הספר? מה הם עושים בבוקר? מה הם שרים? בארבעה, בנולד, בגינה. מה שרו להם? השפן הקטן שרח לסגור הדלת. בואי נה, השפן הזה ימח האסמו. מהסבתא שלי יש לו נזלת עד היום. ועד היום לא בא וטרינר עם חרבת אחד, ייתן לו אנטיביוטיקה ויגמור את הסרט הזה עם השפן הדפוק הזה. וכל החיים יונתן עלה לעץ, נקרא לו המכנסיים. אבל תתפרו את המכנסיים ויגמר הסיפור הזה. הוא טיפס על העץ, חור גדול במכנסיו. תקנו לו מכנסיים ונגמור את הסיפור הזה. כל הזמן אותו חור במכנסיים, אותו נוזלת של שפן, אותו בלבולי מוח, אותו ברבאבא. מה הילד חוזר הביתה עם איזה מסרים? תגידו לי אתם. מה, איזה מסר יש בגן בלי תורה? אמרתי לו, עכשיו לך תכנס לתלמוד תורה. תסתכל, מתראה שם ילדים, לא אחד עם שיער קרעת פה, ואחד עם קרחת עם עגיל, נראה כמו שודד ים, ולא אחד עם חולצה כזאת ואו חולצה אחרת, וזה יש לו טריקו עם גולגולת ארבע עצמות. כולם מאיימים, כולם מאיימים. מגיל קטן עושים אותם. אתה תהיה, אני יודע מה. מה אתה עושה בלבול המוח? לך לגן, תלמוד תורה לך. תראה ילדים, כולם מסופרים קצר, כולם עם פאות, כולם חולצה לבנה, מכנסיים שחורות יציאות בחוץ, רק תראו אותם, אתה מתעלף. תראה שהמורה נכנס, כולם עומדים. הרב נכנס, כולם עומדים. הרב עושה ככה, כולם יושבים. ומתחילים, פתאום אתה רואה שקט והרב עושה, מודה אני לפני. אתה שומע את כל הילדים אומרים את זה. פתאום אתה רואה שמגיע הרגע, והם עושים קריאת שמע, ואתה רואה אצבעות בגודל של בוטנים, מונחות על העיניים, שמה, תגיד לי אם קיבלת צמרמורת. יש גבר אחד שיגיד שעמד ליד המאורה הזה ולא קיבל צמרמורת, אני רוצה לראות את הבן אדם הזה. שיהיה אפילו עשוי מפלסטיק. הוא יקבל צמרמורת בכל הגוף שלו. ותגיד לי, כששמעת את הילדים שרים השפן הקטן, גם קיבלת צמרמורת? אני קיבלתי צמרמורת. ממש קיבלתי צמרמורת. אני ממש קיבלתי צמרמורת. זה ממש חורק, כאילו, זה שפן הקטן, קיבל לזה, חזק הוא ברור. מה עושים? מה לה? ירחם השם ישמור ויצא. איזה מסר יוצא ילד עם פרשת שבוע ביום שישי? אבא יושב בשולחן שבת, הבן שלו מספר לו פרשת שבוע. אתם יודעים מה קורה לאבא? אבא מתעלס. מרן הרב עובדיה עליו השלום אמר, יש מצוות עשה מדאורייתא והגדת לבנך ביום ולאמור. יש מצוות עשה מדאורייתא בליל הסדר, ספר לילד. הוא אומר, היום יש בתים שמכוח זה שהבנים שלהם הם חילונים, אבל הילד הלך לתלמוד תורה.
כי שכנעו וזה, אז הוא בתלמוד תורה. אז הילד בא הביתה ומספר לאבא שלו על הגדה של פסח, הוא אומר, הבן עושה והגדת לאביך. לא והגדת לו, הבן עושה לי. אבא אומר, פשש, מה אתה אומר? לא ידעתי. הבן שלך ידבר אותך, בעזרת השם. אתם מבינים? כשאנחנו רבותיי נבין מה התורה שלנו מסוגלת לתת לנו. לא מה אתה תיתן, מה אתה מקבל, אח שלי. מה אתה הולך לקבל כאן, עולם הזה ועולם הבא. איזה שבת אתה תקבל מילד ששומר שבת? ואיזה שבת הילד מקבל מילד שלא שומר שבת? איזה אווירה יהיה לך בבית עם בית ששומר שבת ואיזה אווירה בלי? איזה קדושה יהיה לך בבית שלך טהרת משפחה ואיזה בלי בר מינה? איזה שמירה יהיה לך בבית שלך בסייעתא דשמיא, בבית בלי טלוויזיה ובלי אינטרנט, מזה שתשב בבית נקי, נקי, מבית עם כל השטויות האלה. לאן זה יוביל אותך? לאן זה יוביל את אשתך? לאן זה יוביל את הילדים שלך? אבל אתה לא בתור אסור, אסור, אסור. עזוב אסור. עזוב אסור. טוב או לא טוב? טוב או לא טוב? מזיק או לא מזיק? פשוט, פשוט, פשוט. לא רק הנאה רגעית, יאללה, זה מה שסוחף אותי. בוא נסתכל מה התוצאה של זה. אחים יקרים, אם אנחנו נהיה חכמים, אם אנחנו נהיה חכמים, אם אנחנו נהיה אנשים חושבים, אנשים מתבוננים, אנשים שמסתכלים טיפה יותר רחוק מהרגע הזה, לא לראות רק את השנייה הזאת, לחיות את הרגע כמו רשעים, אכול ושתוק כי מחר נמות. לא! להיות בבחינת יעקב אבינו, יעקב אשתם יושב באוהלים, יעקב בלשון עקב, רואה את הסוף, מתבונן, מסתכל. נכון שיכול להיות שיהיו לו קשיים בדרך עכשיו, אבל החיים אחרים, המהות אחרת. המהות היא אחרת, יש בשביל מה לחיות, יש גם בשביל מה למות. יש בשביל מה לישון, יש בשביל מה לקום בבוקר. אני ישן אם פדית אותי השם אל אמת ואני קם ממודה אני. אתה נולד יהודי, ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בצאתך. מה אומרים חז"ל? מה זה ברוך אתה בבואך בברכות בפרשת כי תבוא? ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בצאתך? יהי רצון שתהיה יציאתך מן העולם כי בידך לעולם. כמו שבאת לעולם בלי חטא, תצא מן העולם בלי חטא. אתם מתארים לעצמכם ברכה יותר גדולה מזו? מת בלי עבירות. איך אפשר דבר כזה? עשה תשובה. יזכה לעשות תשובה לפני מותו. איזה זכויות, רבותיי, איזה זכויות אדם יכול להכניס לעצמו, איזה זכויות. אדם יכול לחטוא, לעשות עבירות, להגיע לרמות של עבירות. אני אספר לכם סיפור, אתם חייבים לשמוע אותו. בעל שם טוב הקדוש, רבי ישראל, בעל שם טוב זכות להגן על כל ישראל. לפני שנפטר, היה לו אחד התלמידים, אמר לו, רבנו, שהיית חי, אז אתה היית דואג לי, שיהיה לי פרנסה, יהיה לי זה, הייתי שולח אותי לפה לשם והייתי מרוויח כסף. ממה הרב אומר לי שאני אתפרנס אחרי שהרב ילך? אמר לו הרב, אל תדאג, אתה אחרי שהוא היה כל הזמן צמוד אליו. אמר לו הרב, כשהוא ייפטר, לך תספר מעשיות שלי. מה היה איתי? ואנשים שלנו לך על זה כסף. וכך היה. היה עובר מקום מקום, מספר מעשיות של בעל שם טוב, אנשים קוראים לו, משלמים לו כסף, והוא היה מספר להם סיפורים על בעל שם טוב. ואנשים היו מתפעלים, וכל איזה אירוע, איזה שבת חתן, לוקחים אותו. פעם אחת, שבת אחת, קורא לו איזה עשיר אחד, אמר לו, שמע, ביום ראשון אתה בא אצלי ועל כל סיפור שאתה מספר לבעל שם טוב אתה מקבל לירה זהב, זה הון, זה כמו היום 10,000 שקל כל סיפור, בואי נה, יש לי ככה סיפורים, ואללה, אני הולך להיות מיליונר. יום ראשון מגיע, הוא מגיע אליו הביתה, עושה ארוחה טובה, בכבוד. אין לו אפילו סיפור אחד. הכל נעלם. אומר לו, אדוני, אני ממש מצטער, אני לא יודע, קיבלתי בלק אאוט, אני לא רואה כלום. לא משנה, מחר. מחר עוד פעם אוכלים, בכבוד. לא זוכר כלום, שהוא מרגיש פדיחה, אולי שאיזה חרטטן בא לבלבל לו את המוח. יום שני, יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי, יום שישי, הוא בא לו למות כבר, הוא לא יכול. יום שבת! ליל שבת, אומר לו, נו, לא עולה לי כלום, מיליון עם סיפורים, אפילו אחד, וואלה משהו, אני לא זוכר אפילו שעמדתי ליד הבעל שם טוב, הכל נעלם, לא יודע, מישהו עשה לי פה ריסת במוח. טוב, בבוקר, בצהריים, בלילה, מגיע עצת שבת.
הוא מקפל את הדברים, אומר לו בחילה, אדוני, לא נעים לי כבר, אני הולך. לא זוכר כלום, אני אעשה פה. סתם יוכל לך על הגב, ואני סובל גם, לא נעים לי. אמר לו, לא נורא, קח את ההוצאות של הדרך שלך, וקח עוד משהו, תלך. עוד איך שיוצא מהבית של העשיר, הולך 100 מטר, בום, הוא נזכר באיזה סיפור, הוא רץ! אדוני, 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 משוגע, מה? יש לי סיפור, שם. ולא כן. הוא אומר לו, אני זוכר. שבת אחת הייתי מבעל שם טוב באיזה מקום. ישבנו לאכול סעודה שלישית. ובחוץ היה המון של נוצרים. כולם עם פטישים, כולם עם גרזנים, כולם עם כלשונים, ללכת לעשות פרעות ביהודים. הכומר אומר, צריך לעלות למעלה, לדבר, להסיט את העם. אין יהודי ברחוב, באזור, אין יהודי. למה מי שיעבור יבולע לו, אוי ואבוי לו. בעל שם טוב עוצם את העיניים, והפנים שלו נהיות אדומות. ופתאום הוא אומר לי, רבי ינקלה, כן אהב, לך, כנס בתוך כל הנוצרים האלה. אתם יודעים מה זה לכנס שם? זה למות. תגיע עד לכומר, תגיד לו שאני קורא לו. הרב, אני עושה כל מה שהרב אומר, אבל הרב, תגיד לי, לקפוץ מהגג וזהו. למה למות ככה? שמעת מה אמרתי לך? אני מבטיח לך, לא יקרה לך כלום. שם טוב אמר, מבטיח, לא יקרה לך כלום, לא יקרה כלום. אבל אתה אומר, עברתי בין כל הנוצרים, בין הפטישים ובין לגרזנים. הם אפילו כאילו לא רואים אותי. אני מגיע עד לכומר, הכומר עולה, רוצה להתחיל לדבר, אני דופק לו פה. יהודי, עם זקן, עם כיפה שחורה, עם שטריימל, אתם יודעים, חסיד. זה לא יהודי שאפשר להתבלבל בו. הרבי ישראל בעל שם טוב קורא לך. הוא אומר לו, תשמע, תגיד לו שאני לא יכול, אני פה, אני צריך לדבר עכשיו. הוא חוזר לבעל שם טוב. הוא אומר לו, תשמע, הוא אמר שהוא לא יכול לבוא. תגיד לו, שיבוא מהר אם לא הוא יצטער. אחר, אני אלך עוד פעם, דברתי פעם אחת נס, עוד נס. שלא ינקו לי זכויותיי, שלא יגלחו אותי. אמר לו, לך עליי. עוד פעם הוא עובר. מה הרב אמר? כומר, הרב אמר שאם אתה לא בא, אתה תצטער על החיים שלך, מיד תבוא. בוטה, כומר יורד מהבמה, הולך אחריו, כל הנוצרים, כאילו, מה, כומר הולך? מה הם ידברו? לוקח אותו, נכנס לבעל שם טוב. אומר, הבעל שם טוב, תפס לו את היד לכומר הזה, ואמר לו ככה, תקשיב טוב יהודי, כומר זה היה יהודי, תקשיב טוב יהודי, יש לך הזדמנות עכשיו, לחזור בתשובה, ולתקן את התכונה שעשית. אל תחזור לשם, אני מבטיח לך, לא יקרה לך כלום. אבל תדע לך שאם לא, גיהנום לא יעזור לך. תקשיב לי, זה הפעם האחרונה שאני מזהיר אותה. הרב, שמעת מה אמרתי לך? טוב, הרב, תן לי תיקון. בוא למוסך, נעלה אותך ליפט, יש לך תיקון. פילטר שמן, פילטר אוויר, נחליף לך, נעשה לך שלף צ'ופאפים, נחליף לך את הגולגולת גם, רק תבוא. לקח אותו, החזיר אותו בתשובה, ומה זה, הבן אדם הזה נהיה ירא שמיים. וחזר בתשובה שלמה. אומר לו בעל הבית, איי, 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 תקשיבו טוב. השתבח שמו לעד. שבוע שלם, אני מחכה שתספר את הסיפור הזה. מאיפה אתה מכיר את הסיפור הזה? מאיפה אני מכיר את הסיפור הזה? אני הכומר. אומר הבעל שם טוב, אני שאלתי אותו, רבי, מתי אני יודע שהתשובה שלי התקבלה? אומר, מתי שיבוא לפה מישהו ויספר לך את הסיפור שלך, זה התיקון שלך, זהו, תדע לך שמחרו לך מהשמיים. אומר, עד היום אני מחכה, אתה הגעת, ואני רואה שאתה שוכח הכל, הבנתי שאני עדיין לא חזרתי בתשובה, הייתי בוכה בלילות. עוד יום ועוד יום, אומר, כשהלכת עכשיו מהחוצה, בכיתי את החיים שלי, אומר, תסתכל, אומר, כל העיניים שלו אדומות. שחזרת ודפקת, שמחתי, הבנתי. שחזרת עם הסיפור שלי. איך שפתחת את הסיפור, זהו. עכשיו בוא, הביא לו חבילה כסף, מה לו עכשיו לך. כל הסיפורים שהיה לך בראש, הם שלם על כולם ככה. יאללה לך. כל הסיפור הזה, רבותיי. חיכיתי לסיפור הזה, סגרו לו את השמיים, את המוח. אפשר תמיד לתקן. רבותיי, אפילו כומר תהיה. לא יודע, תהיה אינדיאני. אין... לאן לברוח? יש מקום אחד שאפשר לברוח אליו. אם חי אברח אליך, לברוח לידיים של הקדוש ברוך הוא.
ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בצאתך. יהי רצון שתהיה יציאתך מהעולם כביאתך לעולם. מה יציאה? ביאתך בלא חטא, יציאתך בלא חטא. איך? תשובה אמיתית. יש לכולנו ברבותיי את הכוח לחזור בתשובה, לשנות דרך, להיות יותר טובים. החלטה אחת. רבותיי, החלטה אחת אמיתית, ואנחנו בפנים. כל שטויות, כל מיני ספקולציות, עזוב את השטויות, עזוב. האלוהים עשה את האדם ישר והם ביקשו חשבונות רבים. החלטה אחת. בנו של עולם, אתה המלך. אתה הבורא ואתה היוצר, ואני העבד הקטן, האפס המאופס. אני מתבטל עליך ביטול גמור ושלם. מה שאתה אומר אני עושה. קשה לי, קל לי, לא מסתדר לי, לא מעניין כלום, אני עושה הכל. פה רבותיי, אנחנו הרווחנו את המערכה. אם הסוטה הזאת הייתה יודעת מההתחלה, לא להביט לצדדים כי השם לא מרשה, אז היא לא הייתה נהיית שוטה. אם אנחנו רבותינו נביט לצדדים ולא מעניין אותנו מה יגידו ומה ירמהו ומה הוא, נזכור את השיר ששר אדירן. סבתא, נהיית ידוש, תוציא את השיניים מהכוס. זוכרים את זה? אכפת לי מה סבתא תגיד. סבתא נהיית ידוש, תוציא ששיניים מהכוס. אני לא שמעתי סבתא אחת שאומרת, ננכת שלך, שאלה למה יש לך קוקו, בוא למה יש לך עגילים, ולמה אתה נוסע אני יודע, להודו, מהודו ועדכו, 7 ו-20 ו-100 מדינה. לא שואלת. פתאום שניים חוזרים בתשובה. מה, נהיית דתי? כן, סבתא לה. סבתא נהיית ידוש, תוציא את השיניים מהכוס. הכל בסדר. לא מתאים לך? לא צריך. אני לא צריך לשמוע בקולך, ולא בקול אבא ולא בקול אמא. יש אמא ואביו תיראו, ואת שבתותי תשמרו, אני השם. גם את חייבת בכבודו של השם. תגידי לא לעבוד את השם. לא מתאים, סבתא, אני אוהב אותך. אבל את לא יכולה להגיד לי דבר כזה. כמו שתגידי לי, נכד שלי, אתה יכול לא לנשום? לא, סבתא. אני רוצה לחיות. כי הם חיינו, ואורך ימינו, ובהם נגיע ימם ולילה. למי שמבין שתורה שלך זה חיים, יבין שמישהו אומר לו לא להיות, לעבוד את השם, זה לא לנשום. אני לא מאמין שיש מטומטם כזה שישמע למישהו שיגיד לו תפסיק לנשום. בעולם מזכה אותנו לחזור בתשובה שלמה, לעובדו בלבב שלם, ונפש חפצה, ויעשה עמנו נסים ונפלאות, ויפיל כל אויבינו ושונאינו תחת רגלינו, ידבר עמים תחתינו ולאומים תחת רגלינו, חרבם תבוא בליבם וקשתם תשבר. אמרתי להם, הקדוש ברוך הוא רוצה, אומר לאדמה לבלוע אותם, את הרשעים האלה בעזה. היא לא רוצה, היא מפחדת להקיא. מגעיל אותה, כאלה מגעילים. פחדת להקיא, אז אמרו לי, אבל היא בלעה אותם. היא בלעה אותם, כן, זה כמו שבן אדם לא רוצה, אתה פותח לו את הפה, מכניס לו וסוגרות את הפה. גם ככה הכניסו להם טיל בפנים, מסכנה, אכלה בכוח. ככה היא לא מוכנה. אז בסדר, לא משנה, העיקר שייכנסו בפנים. לא משנה איך שייכנסו. הקדוש ברוך הוא ייקח אותם את כל השונאים שלנו, ויאמר די לצרותינו, וכל הרשעים האלה שגם בתוך הארץ שלנו, שהקדוש ברוך הוא יעניש אותם בעונשים קשים. למה? אני אומר לכם, זה בוודאות, הם יחטפו זפתות מהקדוש ברוך הוא, כי תדעו לכם, משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. רבותיי, זה פסוק, והוא לא יכול ללכת ריקם. מי שמחזיר רעה תחת טובה יקבל זפתה. ותדעו לכם, למה נקרא שמו ישמעאל, אומר המדרש? כי בזמן המשיח הם יציקו לעם ישראל עד שהקדוש ברוך הוא ישמע את הצעקה שלהם. ישמעאל! השם ישמע אותנו מהצעקות שהם מצערים אותנו. אז אנחנו נמצאים בדרך, בנכון, במקום הנכון. רצף המאורעות שעובר היום זה מטורף. כל רגע עוד חדשות ועוד צער, השם ירחם. וזה הזמן שגמרא אומרת, אם ראית דור שצרות רבות עליו כנהר, חכה לו! רבותיי, אם רואים שיש הרבה צירים לאישה, מבינים שהלידה קרובה. המשיח פה. אנחנו פה, פה, בשניות האחרונות, רבותיי, נתאמץ, נחזיק חזק, לא להתייאש. ואנחנו בעזרת השם בפנים, ברוך הוא המזכה אותנו לגאולה שלנו הקרוב בימינו.